שקוראים לנו חילונים. שהיה איזה סיפור, מי שקצת עקב וראה ושמע, אבל איזה נפש יהודית שככה פתאום מתעוררת, שהיא התחילה לספר, לדבר, כי כנראה מאוד נפגעה ממה שדיברו עליה ומה שמעו עליה, והיא התחילה לגלות שהיה לה איזה סבא גדול, שהיה רב, ויש לה שורשים, והיא שומרת על יום כיפור בבית, והיא לא אוכל ביום כיפור, והיא עושה חלה ועושה קידוש בבית, מתחילה ככה לגלות כל מיני ניצוצות יהודיים, והיא אומרת, אנחנו צריכים לא להסכים החילונים שקוראים לנו חילונים. באיזשהו מקום, כשקוראים ליהודי גם חילוני, אנחנו פוגעים בו בנקודה העצמית שלו, שהוא יהודי, שיש לו זהות יהודית. ותמיד יהודי כשהוא נלחץ לקיר, נכון, רצו לבזות את התפילים, עוד אלפים הלכו להניח. מה קרה עכשיו? כן, אבל סתם דוגמה, יש דוגמה מעשית. יהודי, ברגע שאתה נוגע לו בלחצן חירום, שזה אהבה מסותרת שיש בתוכו, שהיא נמצאת במצב שינה ובמצב תרדמת, הוא קופץ. הוא כבר מטוס, הוא לא מצב טיסה, הוא מטוס. זה בעצם מה שאומר פה הרבי. הרבי מסביר שכל השאלה, כשהשאלה מאלצת אותו לקבל החלטה יותר עמוקה, אתה יהודי או שאתה לא יהודי? זה כאן השאלה. זאת אומרת, זה כבר נהפך להיות שאלה של זהות. זה לא רק שאלה של מה אני שומר ומה אני לא שומר. הניסיון לא מאפשר לנקודה היהודית להמשיך לישון, אלא מעורר אותה מתרדמת. מה עשה בעל התניא כחלק מהקוצ'ינג הגדול בתוך ספר התניא? לגרום ליהודי להתעורר ולעשות את רצון השם, כשהוא מסביר לנו מה זה יהודי, הוא לא מאפשר לך הרבה ברירות. כשאתה מבין מה זה יהודי באמת, אז אתה כבר לא מסוגל לעשות דברים שעשית לפני שנה, כי זה לא מתאים ליהודי. מה הסיבה שכן עושים הרבה דברים שהם לא ראויים? כי לא מתבוננים מספיק במשמעות מה זה יהודי. אבל כשמתחילים להתבונן שיהודי זה דבר קדוש, ויהודי גם אחרי המיטה,